שלום לכולם, אנחנו בעצם ממשיכים את מה שהתחלנו בשיעור שעבר, לדבר על הזכויות הטבעיות, זכויות היסוד. בשיעור שעבר פתחנו בעצם בקטע קריאה מתוך האגודה לזכויות האדם בישראל, דיברנו בעצם מהן זכויות האדם, ובואו נקרא את הקטע הזה שוב. העיקרון של כבוד האדם הוא לא רק זכות בסיסית, העיקרון של כבוד האדם הוא בעצם הבסיס לכל מסורת הומניסטית ולכל אמונה בזכויות אדם. זאת מפני שהאמונה בזכויות אדם היא אמונה בכך שיש לאדם, מפני שהוא אדם, איזשהו קובץ זכויות שעליהן אנו רוצים להגן מפני החברה, מפני המדינה ומפני אחרים. ולכן כבוד האדם הוא לא אחת מזכויות האדם, אלא העיקרון שממנו מוגדרות כל זכויות האדם כולן, הזכות לחירות, הזכות לשוויון, הזכות להליך הוגן ועוד. כמו שאמרנו, שיעור שעבר בעצם עסקנו בזכויות, זכות לחיים וביטחון, שלמות הגוף, דיברנו על זכות להליך הוגן, ודיברנו על זכות לפרטיות. היום אנחנו נעסוק בשתי זכויות נוספות, הזכות לשוויון והזכות לחירות. הזכות לשוויון. מהו בעצם שוויון? משמעותו של שוויון הוא שכל בני האדם נולדו חופשיים ושווים בערכם ובזכויותיהם, נולדו בעצם בני חורים. הזכות לשוויון במדינה פירושה שישנה התייחסות שווה לכל אדם באשר הוא אדם, ללא הבדל דת, גזע, לאום, מין, שפה, השקפת עולם והשקפה פוליטית. בעצם כולנו שווים. במדינה דמוקרטית השוויון בא לידי ביטוי במערכת החוק. מה זה אומר? זה אומר שקודם כל חוק שוויוני. מה זה אומר חוק שוויוני? חוק שוויוני זה שאנחנו בעצם, כשאנחנו מחוקקים חוק, אנחנו לא מפלים בין בני אדם בזכויות ובחובות. כדי שלא ייווצר מצב שבו החוק מעניק זכויות יתר לפרטים או לקבוצות מסוימות, או לחילופין שולל זכויות יסוד מפרטים לקבוצות מסוימות. זאת אומרת שהזכויות שייכות לכל אדם במדינה באותה מידה. דבר נוסף זה אכיפת החוק בצורה שווה. זאת אומרת שאם מתבצעת עבירה, אז גם אני וגם אדם דומה לי יענש או תפעל נגדו סנקציה באותה מידה. לא תתבצע אפליה. ודבר אחרון זה אין טיפול שווה בכלל למקרים תלוי נסיבות. מה זה אומר? זה אומר שנכון שהחוק הוא שוויוני, ובעצם אין להפלות בין אדם לאדם באכיפת החוק ובקיום החוק, אבל הוא כמובן תלוי בנסיבות. זכות נוספת, הזכות לחירות. מה זה אומר הזכות לחירות? אנחנו אומרים בעצם שבני אדם הם יצורים אוטונומיים, בעלי תבונה, אנשים תבוניים, אנשים חושבים, חכמים, שרוצים לשלוט בחיים שלהם, לכוון אותם על פי הרצון שלהם, ולשאת באחריות לבחירות שלהם. זכות לחירות היא זכות מאוד מאוד כללית, שמתוכה נגזרות כל מיני חירויות נוספות מהזכות הזו. כמו למשל חירות המחשבה והדעה, חירות המצפון, חופש ההתאגדות, חירות התנועה, חופש הנישואים, חופש העיסוק, חופש הביטוי, חופש ההפגנה, חופש העיתונות, חופש השביתה, וחופש הדת וחופש מדת, שבעצם על החירות הספציפית הזו אנחנו עכשיו קצת נרחיב. אז מה זה אומר בעצם חופש הדת וחופש מדת? חופש הדת, זכותו של אדם לבחור בדת מסוימת, להאמין בה, להשתייך אליה ולקיים את הטקסים, התפילות והמנהגים המתחייבים מהדת. זאת אומרת, כל אדם רשאי לבחור את דתו, להיות מוסלמי, יהודי, נוצרי, לקיים את הערכים, את המנהגים ואת המסורת של הדת באופן חופשי. חופש מדת, זכותו של אדם להחליט כי הוא איננו אדם מאמין, אינו מקבל את התוקף המחייב של הדת ואין לחייבו להשתייך לשום דת ולקיים את פולחנה. חשוב לציין פה שגם אדם שלא בוחר להשתייך לדת מסוימת עדיין נהנה מזכויות שוות כמו כל אדם מאמין. זאת אומרת שהוא שווה זכויות מלאות במדינה. אז מה בעצם אני רוצה שתעשו אחרי שדיברנו על זכויות טבעיות? אנחנו בעצם נצפה בסרטון ונקרא כתבה קצרה. בשקופית הבאה בעצם יש את שני הכישורים, ולאחר צפייה בשני הכישורים אני רוצה שתענו על השאלות המופיעות בהמשך. כמובן שהספר עומד לרשותכם ואתם רשאים להשתמש בו, מעמודים 137 עד 143 נמצא שם חומר הלימודי, וכמובן באתרי האינטרנט השונים.
אז הנה הם הכישורים. הקישור הראשון, כמו שאמרתי, קישור לסרטון, והקישור השני הוא קישור לכתבה ב-ynet. ומה אנחנו עושים? אחרי שעברנו למצגת ואחרי שקראנו קצת בספר הלימוד ומכל מה שכמובן הוספנו מהידע בשיעור הקודם ומהידע שלנו בכלל ביישום מושגי האזרחות, אז מה אני רוצה שתעשו? תענו על השאלות הבאות. שאלה ראשונה, מהן הזכויות המופיעות בקטע? כמובן שאני מדברת על שני הקטעים. ציינו 3 זכויות יסוד והציגו 2 מן הזכויות שציינתי. שאלה שנייה, בקטע מופיעה התנגשות בין זכויות. מה זה התנגשות בין זכויות? זאת אומרת שקיימות 2 זכויות, מופיעות 2 זכויות, ויש פה ערכים מתנגשים. אילו זכויות מתנגשות? הסבירו במילים שלכם אילו זכויות מתנגשות ולמה הן מתנגשות. שאלה שלישית, הציגו את עקרון הכרעת הרוב. דיברנו על זה בכיתה, דיברנו מהו עקרון הכרעת הרוב, אני רוצה שככה תסבירו לי מהו מושג הכרעת הרוב, הסבירו למה בעצם המושג הזה הוא רלוונטי פה, למה ההחלטה להוציא את הלבוש המסורתי המוסלמי מהחוק, בעצם ההחלטה הזו לא משקפת את ערכי הדמוקרטיה, דיברנו על זה לא מעט, וכאן זה בעצם המקום האישי שלכם להתבטא בצורה יפה ויצירתית. שאלה רביעית, וזו שאלה שבעצם תעזור לנו לפתוח את השיעור הבא, אני רוצה שתצפו שוב בעוד סרטון, וככה אחרי שחשבתם ואיבדתם את הסרטון, תכינו איזושהי שאלה פתוחה שאותה אתם רוצים להציג לכיתה בשיעור הבא. השאלה היא לא חייבת להיות שאלה מנוסחת ארוכה, היא יכולה להיות שאלה למחשבה שעלתה לכם תוך כדי הצפייה בסרטון, סרטון ככה מאוד משמעותי, ואני אשאל אתכם בשיעור הבא מהן השאלות שעלו, וכמובן נדבר על מסלק הבא. שיהיה לכולם בהצלחה.